אנחנו נוכל בסרטון הזה לראות ולמצות מהו ההבדל בין האקווריום שבנוי מזכוכית אקסטרה קליר לבין האקווריום שבנוי מזכוכית שקופה. שימו לב שעומדים ככה מהצד, איך רואים שהאקווריום השמאלי ירוק והאקווריום הימני שקוף לבן. גם הדגים נראים הרבה יותר טוב באקווריום אקסטרה קליר, רק שמה, הזכוכית הזאת יותר יקרה מהזכוכית השנייה ב-30%. לדוגמה, אם הסתכלתי עכשיו על הדגים האלה שהם נמצאים באקווריום עם זכוכית אקסטרה קליר, רואים כל צבע וצבע של הדג טבעי אמיתי שקוף, כאילו המצלמה נמצאת בתוך המים. לעומת זאת, תראו אקווריום שנמצא על ידו בזכוכית ירוקה, שקופה אני קורא לזה, היא לא ירוקה, תראו את ההבדלים של הירוק והשקוף. מצד ימי זכוכית שקופה, מצד שמאל אקסטרה קליר. כנל, בגלל ששתי אלה קוביות חדשות, אז בניתי אותו מאקסטרה קליר, כנל גם שם. רואים איך האקווריום השמאלי ירוק? רק שתבינו, זה משפיע על צבע הדגים. אוקיי, אנחנו פה נראה סתם דוגמה, סטייק היא קטנה. רואים את הצבעים שלו האמיתיים, בלי כל ירוק, בלי שום דבר. גם את הסטייק פיג'ן הזה, רואים את הצבעים האורגינליים. שם אנחנו רואים את הצבעים בליווי קצת ירוק. אתם רואים שהוא משנה את הצבעים וזה... לא יודע, לאבא אני חושב שאני אבנה את כל הגברים שלי מאקסטרה קליר, כל הזוגות לפחות. זה לא יפה הירוק הזה, ממש לא יפה. מזל שהדגים נורמליים יפים, אפשר לראות, ליהנות אחרת, מה?